אומר רבי יונתן אייבשיץ, מה תכתבו לדורות? מה הציבת? מה זה כתבו לדורות? מה יכתבו? היה המן, היה אחשוורוש, הייתה זרש שביקש ממנה לבוא ערומה, מיעוט. מה זה כתבו לדוירוס? מה את רוצה שיכתבו? כל המפרשים עומדים בזה, גם אמרם פדאווה, גם השואל ומשיב נותנזון ביד שאול ביורד דעה, בהלכות מילה. מה זה כתבוני לדוירוס? רב נר יבוסס זה פשט. רב רחמי, מה זה כתבוני לדורות? אומר רבי יונתן אייבשיץ, שהרי אסתר המולכו הייתה בשפל המדרגה, והייתה יתומה מאב האם, ועלתה להיות מלכה, ודבר זה ביקשה אסתר המלכה להשריש לדוירוס, שלא יתיואש או אודום בכל מצב שיהיו. רבי יצחק, בשפל המדרגה, בלי אבא ואמא, אנוסה בבית מלכוס של גויים, גדלה וצומחת בהוסטל, מטופלת פסיכיאטרי ופסיכולוגי, אין לה אב ואם, ועלתה וגדלה להיות מלכה על מלכוס, מודי ופורוס, ללמדך שאין לאדם להתייאש בכל מצב שיהיו. אחד הבן שלו התגרש, השאיר לו נכדה, נכדים, הוא התחתן. מה אתה רוצה? מה יש לך להתייאש? מה יש לך להתייאש? אתה גם עסוק בש"ס, גם בפויסקים, גם בראשונים, גם באחרונים, גם בזיכוי הרובים. יש לך תלמידים צעירים, חזקים, בני 80, מהרצליה. תשמח. אנשים מוכנים לשלם מיליארדים כדי להיות במצב שלך. יש לך במה לשמוח. אתה מזע כערובים, הוא מצדיק כערובים. יהיה לך בן שיעיר את כל האוילום,